אני כן אומר מילה על הסרטון של מוישי גלאמין, שאותם 15 דקות שבהן אנחנו אמורים לבכות ולרחם על עוניים של בני הזוג נתניהו, ואולי גם לגייס עבורם תרומות. זה סרטון כל כך הזוי וכל כך מגוחך וכל כך תלוש מהמציאות היומיומית. מישהי אמרה לי, שיקח שפחתל ויתקן את הסדק. זה כל כך רחוק מהמציאות, וגם תראה את הבית היפהפה והמדהים הזה. לא משנה, מה שצורם לי דווקא זה העובדה שכאן נתניהו בחר לשים את אשתו בפרונט, ממש להעלות אותה לעולה על מסבך הדוח הזה. הרי מה... טוב, לא קורבן של נתניהו. באמת, אי אפשר להציג אותה כמי שנשלחה אל החזית על ידי בעלה שמשתמש בה כמו שכפ"ץ. תשמעי, אני לא מסכימה איתך. אני חושבת שפתיחת הסרטון שבה הוא עושה סלפי עם גלאמין, ואז גלאמין אומר לו, אפשר, והוא אומר לו, תראה את הבית בהוד התקלפותו, ואז גלאמין אומר, אתה יכול לעשות לי סיור? אז הוא אומר, לא, אני הולך לעבודה. שרה, תעשה לך סיור בבית. יש כאן א', אמירה שוביניסטית, היא אחראית על הבית, אני הולך לעבודה, אבל מילא, שוביניזם זה לא דבר כל כך נדיר. אבל יש כאן אמירה קצת יותר עמוקה. הדוח שהתפרסם מחר בעצם אומר בסאבטקסט ראש הממשלה, הוא לא עליי, הוא עליה. כי הבית זה באחריותה, ואת ההתנערות הזאת מאחריות אני מאוד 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 לא אוהבת.